עוברים עכשיו לעירית לינור וכנרת בראשי בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב לכן. ערב טוב, שי. אני כאן בכיכר הבימה ולצידי יפהפיית הצפון, כנרת בראשי, עורך הדין כנרת בראשי, ואנחנו כבר על הטוויטר. את גרה בטוויטר, כנרת? אני חיה בטוויטר. לא מתפרנסת ממנו, אבל חיה בו. זה כל כך לא נשי, זה מקום של תרנגולי קרב. יש שם באמת קרבות קשים מאוד, אבל... אבל תקשיבי, אתה מבין, כאילו, ואז כשאתה יוצא החוצה למקולת, אתה מבין שהיית בטוויטר ושיש מציאות. שזה גם חשוב. את יודעת מה היתרון הגדול של הטוויטר? שזה גורם לפייסבוק להיראות כמו איזה מקום פתוח. בוא נראה מה קורה בטוויטר. יש לנו כמה ציוצים שנרצה לדון בהם. אתמול, אני לא יודעת אם את מודעת לעובדה שערוץ 13 התחיל לעשות בדיקת עובדות תוך כדי נאומו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. כן, זה היה קצת, לא ראיתי את הציוצים. את הציוצים של אנשי ימין שנורא כועסים על ערוץ 13 ו-12 ועדיין אני לא מבינה למה הם תקועים שם, כי אני מלכתחילה באמת, בלי לפרגן לערוץ עכשיו בגלל שאנחנו יושבים פה, התחלתי לצפות בנאום מפה, כי ידעתי שיהיו שם קטיעות וידעתי שפה זה יהיה אחרת, אז התחלתי לצפות שם, ותוך כדי גם זיפזפתי בטוויטר, כי אמרתי לך אני חיה שם, וראיתי באמת את הכעס של אנשי ימין, למה הם עושים ככה ולמה הם עושים ככה. עכשיו תראי, הערוצים האלה עושים שתי טעויות, אחד הם צופים בטלוויזיה והשני הם בטוויטר. תראי מה חגי סגל כתב, תארו לכם, שידור חי ומעמד הכרזת העצמאות, בן גוריון אומר בארץ ישראל קם היהודי, קם העם היהודי, בחדשות 12 ו-13 חותכים אותו בשקיקה, לא נכון, ראש הממשלה משקר, עם ישראל קם במדבר סיני. תראי, זה הוונאבי, הערוץ 12 ו-13, אתמול הם עשו וונאבי, CNN, ארצות הברית, כן, זה היה כזה רדוד, וזה היה כזה לא, את יודעת מה, אם כבר, אם אתם רוצים כבר להיות כמוהם, תעשו את זה בדיוק כן. כמוהם, תקטעו את זה בום, ואז תראי, תדברו על אני, זה. אבל... אני הביקורת שלי זה בכלל לא מהכיוון הפוליטי, זה ערוצים פרטיים שישדרו מה שהם רוצים, שיעשו מה שהם רוצים. אני, העניין של הבודקי עובדות, בשביל באמת לבדוק בתנועה, מה בדיוק נכון, כשמישהו מדבר, כל בן אדם, זה עניין של מישהו שאתה צריך להיות כל כך זריז וכל כך מיומן וכל כך זה. אני יודעת איך עובד עולם התקשורת. יש שם את גורי מפיקים שזה אתה בקעו מביצתם ומקבלים שכר מינימום לשעה, והם הבודקי העובדות. אני לא יכולה להתייחס לתהליך הזה ברצינות. עוד דבר שהיה היום בטוויטר, דוקטור אבישי בן חיים, שאני אוהבת אותו מאוד מאוד מאוד, והוא בן אדם שבאמת בתום לב, לב טהור וזך, מייחל לפיוס ברמה שהיא כל כך פרחונית, שזה באמת שבו כולם נאהב את כולם. זה מתוק ומקסים בעיניי. הוא מאוד מעריך, גם אני אגב, את המעשה של בני גנץ, שהחליט לקשור את גורל המפלגה שלו, לפחות למראית עין, בזו של הליכוד. ואבישי בן חיים חושד שאולי נתניהו לא התכוון לקיים את הסכם החילופים, והנה נראה מה כתב אבישי בן חיים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על זה שאתם מעריכים את גנץ, על זה שהוא נכנס לממשלת אחדות, ואתם באמת חושבים שהוא נכנס כי אכפת לו ממדינת ישראל. סליחה? זה לא נכון. אני אסביר למה זה לא נכון, כי כל מה שעניין אותו זה היה טיקט של שר המשפטים, וגם אני מאוד אוהבת ומעריכה וקוראת ומקבלת הרבה מאוד ממה שאבישי בן חיים אומר, ועדיין אני חושבת שיש פה טעות בהבנה. בוא נראה מה אבישי בן חיים מבטיח במקרה שהסכם החילופין לא יקוים, אם יש לנו את זה. הוא הבטיח שהוא יתמוך בבני גנץ בכל מפלגה שבה הוא יעמוד דווקא כמחווה, אבל הוא אמר גם דבר נוסף, אני לא זה שישלשל את הבטק, תהיה זו הבת שלי שתשים אותו בקלפי, ובסדר. זאת גישה נורא בעיניי חמודה לפוליטיקה. זה לא מעורר, זה לא פוליטיקה. מה? זה לא פוליטיקה, זה לא פוליטיקה. זה כאילו זה, זה מין, בואו נחיה. קודם כל, גם זה שאת אומרת הוא רצה רק את שר המשפטים, את יודעת, מאוד מאוד קשה לפענח את כל המניעים של אדם שאת לא באמת מכירה, ופוליטיקה הרבה פעמים המניעים משתנים, יש כל מיני תרכובות והרכבים שהם צריכים לנוע הלאה. אז למה שום כרטיס, למה שום כרטיס שהם לקחו, ואני מתכוונת כרטיס, אני מתכוונת משרד, למה שום משרד שהם לקחו לא באמת קשור בקורונה? אם נכנסנו בשביל הקורונה ורצינו לסייע לקורונה, למה אנחנו נכנסים? כי לא נכנסו בשביל הקורונה. לא נכנסו, אז תודה רבה, אז בגלל זה... אבל מלכתחילה את חשבת שנכנסו בשביל הקורונה? לא, אני באמת חושבת ש... זה מה שאתם חושבים. אני חושבת שבני גנץ הוא מהפחות קוצניים ועוינים. לא, פחות, אבל מי שמנהל אותו מאחורה, זו כאן נכנסת הפוליטיקה. כן, אז אי אפשר לדבר על המניעים שהוא רצה רק את שר המשפטים. יש לנו עוד ציוץ לדעתך? כן. יש את הציוץ הנוסף, אני קיבלתי אותו. כן. אני אתן לך אותו גם כן, אבל אני צריכה לחפש אותו בשנייה וחצי.
והוא מדבר על האדם שבאמת הרג, או במינוח החדש, רצח באדישות את אותו מי שגנב לו את הרכב. גנב רכב שדרתי, כן. 9 פעמים. אנחנו יודעים שהוא גנב לו, שזה היה אותו גנב שגנב לו את הרכב 9 פעמים. לפי הדיווח. התפרסם שהרכב של אריה פיש, שירה למוות בגנב המכוניות, נגנב 9 פעמים. אז הם אומרים, נכון, אז אנחנו לא יודעים באמת אם זה אותו גנב, עדיין לא יודעים, אבל לפי מה ששמענו, מה שאני שמעתי בתקשורת, זה מדובר באותו גנב. אז יש מי שאורן הלמן טוען, רק בישראל הופכים קורבן להשם. אריה שיף ירה למוות בגנב שניסה לגנוב את רכבו, עוצרים אותו ומעריכים לו מעצר. 9 פעמים גנבו לו את הרכב, הגנב הוא סדרתי, זה הזוי. עכשיו צריך להבחין בין דבר אחד, אני גם חושבת שזה נורא מעצבן ונורא מקומם שגונבים לך את הרכב, אבל בשביל זה יש ביטוח, אוקיי? ובשביל זה יש ביטוח לחיים, בדיוק, גם משטרה ולחיים. מה לעשות? יש אמנם ביטוח בריאות, אבל אי אפשר להחזיר חיים אחרי שהורגים אותם, גם של גנבים, ואם את שואלת אותי, אם הוא היה פורץ לו הביתה והיה יורה בו, זה סכנת חיים, זה משהו אחר. זה באמת במקרים קצת יותר קיצוניים, אבל באמת טרגדיה גדולה מאוד. גם הרי פיש בעצמו, הוא שחל את בנו בתאונת דרכים. גם זה שאתה הורג מישהו, זה, גם הוא בעצמו אומר, זה תורד את מנוחתו, מתייסרים על זה, זה לא איזה משהו שאתה, זה לא קלינט איסטווד, וזה לא סרט מערבוני, משלמים על זה מחיר מאוד כבד. שאלה אם הוא התכוון לרצוח אותו, לפגוע בו, אני מקווה שמאוד שיתברר שבאמת הוא ניסה לנטרל אותו, משהו כזה, וזה מה שקורה. בית המשפט, בבית המשפט נדע את זה. עכשיו, תשמעי, יש עלייה היום בתחלואה, צפויה למדי, המספר שנמצא אצלי מעודכן, 1586 נדבקים חדשים. זו עלייה, את יודעת, כל מה שמשחררים קצת, פותחים איזה חנות רחוב, איזה H&M פופ-אפ. איזה קוניון. כן, אז מגיע איזה משהו חדש, ונמצא איתנו בזום פרופסור חגי לוין, שהוא יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור בישראל, ולפרופסור לוין יש הרבה מאוד טענות לממשלה. שלום, פרופסור לוין. שלום, עירית, שלום, כנרת. שלום. תשמע, זה לא היה צפוי שתהיה עלייה בתחלואה בכל פעם שפותחים איזה חנות או משחררים איזה מישהו לעשות משהו? בוודאי שזה היה צפוי, ולכן אין טעם לנסות למנוע על ידי חנק את הדבר הצפוי. מה שצריך לעשות זה למצוא את הדרך לחיות יחד עם הנגיף, להתמודד עם משבר הקורונה, להבין, לא בחשיבת מנהרה, שאנחנו מתעסקים רק בנגיף, אלא להבין שאנחנו מתעסקים עם משבר רב-ממדי, שהוא גם בריאותי, לא רק קורונה, גם אנשים מתים ממחלות אחרות, גם חברתי, גם כלכלי, ולטפל בכל המשבר, וללכות בפעולות הגיוניות וסבירות, אבל כדי שנצליח לסיוע את התקופה הזאת. אמרת משהו מאוד כללי, כולם יודעים שמדובר במשבר בריאותי ויודעים שצריך לחיות עם זה ולהתמודד עם זה ושיש עוד מחלות חוץ מקורונה. מה לדעתך, נקודתית, אין איזה טיפ, הממשלה עושה לא בסדר, צעד שהממשלה עושה לא בסדר, ומה לדעתך הייתה צריכה כן לעשות? כל השקעה במערכת הבריאות תחזיר את עצמה עשרות מונים. את יודעת כמה רופאי בריאות הציבור, או בכלל כוח אדם בתוך מערכת הבריאות, נוסף עכשיו בתוך המשבר? כמעט כלום. לא תרחנו בתוך המשבר, אחרי הזנחה פושעת של שנים, לא תרחנו לחזק את קו ההגנה הראשון. איזה הזנחה פושעת של תקציב הבריאות? תקציב הבריאות עלה בעליות גדולות מאוד בשנים האחרונות. המערכת הזאת, רגע. גדול מאוד, וזה מה? רגע, אבל איך הרופאים יכולים, רק שאלה, איך רופא יכול, אם אין לנו לא תרופה, אין לנו תרופות, אין לנו חיסון, זאת אומרת, הדרך היחידה שחולה קורונה יוכל להחלים היא שהוא יתמודד עם המחלה בבידוד בתוך הבית שלו או במחלקות מיועדות לכך בבית החולים. זאת אומרת, גם אני אלך לשיטתך ואני אבוא ויגיד, נכון, צריך עוד רופאים ועוד אחיות ואת כל הצוות הרפואי צריך לתגבר ולעלות והכל, אבל עדיין זה לא משהו שיכול למנוע את ה, או למנוע מאנשים להיות פה חולים. זאת אומרת, האנשים יגרמו לעצמם להיות פחות חולים. אז בואו תהיו איתי רגע. תראו, באפידמיולוגיה, כמו ברפואה, צריך לדייק. ככל שאנחנו נדע לזהות את מוקדי התחלואה ולנקוט בהגבלות, אבל שהן דיפרנציאליות, מועצמות באזורי התחלואה ולאפשר יותר באזורים שבהם רמת התחלואה נמוכה, כולנו מסכימים שבצורה כזאת נאפשר יותר פעילות עם פחות הדבקות. כדי לעשות את זה צריך מידע אפידמיולוגי מבוסס. עכשיו, מה קרה כאן?
לא השקענו במערך האפידמיולוגי, ואגב, התקציב בבריאות הציבור ירד באופן ריאלי ב-25% בעשור האחרון לפני הקורונה. נזכיר, 27 אחיות אפידמיולוגיות במדינת ישראל כולה שריכזו את החקירות האפידמיולוגיות. עכשיו, חקירה אפידמיולוגית זה לא רק תחקיר מגעים. חקירה אפידמיולוגית זה ללכת אחורה לשורש ההתפרצות, לזהות את האירוע שבו אנשים נדבקו, ואז לטפל ולזהות מי נדבק ולהפיק לקחים איך מונים אירועים דומים. עשו את זה בכל רחבי העולם, זיהוי הדבקות ושרשרות אפידמיולוגיות, מתקשים מאוד לקטוע אותם, בגלל שאתה מזהה את זה 72 שעות, אם לא יותר, אחרי שמישהו נדבק. מוקדי תחלואה, יש רעיונות די ברורים לגבי מים. העניין של תוספת כוח אדם בתוך מערכת הבריאות, המגבלות הן לא כספיות, המגבלות זה הסתדרות הרופאים והסתדרות האחיות וכל מיני דברים מבנה של ה... זה בקופת החולים, אגב, מתרגלים יפה מאוד. אני לא אמרתי, עירית, שנייה. אני מקשיבה. אני לא אמרתי רק כסף. אני מסכים איתך לחלוטין. זה לא עניין של רק כסף. זה עניין של לפעול, לקבל החלטות על בסיס נתונים. עכשיו, גם היום, גם אחרי שהקימו את מפקדת אלון, בהשקעה של מאות מיליונים, עדיין לא עושים את הפעולה האפידמיולוגית הבסיסית. אני אומר לך באחריות, זה לא מה שעושים. אנחנו אמרנו מזמן, תפרסמו כל יום חקירה אפידמיולוגית אחת. מקרה אחד שהלכתם אחורה, הלכתם לבית ספר, הלכתם אם תרצי להפגנה, לכל מקום שאתם רוצים, ותבדקו איפה אנשים באמת נדבקו. אם נעשה את הדבר הזה, נוכל הרבה יותר לדייק בתגובות שלנו, וכך לשמור הרבה יותר טוב. גם על הבריאות וגם על הכלכלה. אני לא יודע למה אנחנו לא עושים את זה, אי אפשר להבין. אגב. כן. תודה רבה, תודה לך, רבה. פרופסור חגי לוין, יושב ראש ארגון רופאי בריאות הציבור. ומקורונה לפוליטיקה. איך את מעבירה לי כל כך מהר לקורונה? דקה, מילה אחת על קורונה. מילה אחת על קורונה. טוב, נו. תקשיבי, זה לא רק האגף הזה והאגף הזה והפוליטיקאים והכל, זה קודם כל הציבור. זו מחלה של ציבור. זאת אומרת, זו מחלה שהציבור צריך להבין איך היא עוברת, והוא צריך, זה שהפוליטיקאים יתבו לנו את הדרך ואנחנו לא נעמוד בדרך הזאת, או שאנחנו לא נשמור מנחק ולא נעשה מספיק דברים כמו שצריך כדי למנוע את ההדבקה הזאת, ולא נהיה מספיק ממושמעים. מפה אנחנו מדרדרים את עצמנו, את הכלכלה, את הבריאות, את הכל. אני רוצה לפתור לך פה את בעיות המזרח התיכון, ואת מסבירה לי על הציפור. נמצא איתנו כאן מירון רפפורט, שהוא עיתונאי ומייסד, מוביל של תנועת ארץ לכולם, שהיא גלגולה של תנועת שתי מדינות מולדת אחת. ערב טוב, שלום. שלום. ואתה העלית רעיון שהוא מאוד מעניין לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואני אתן לך להסביר מה הרעיון. א', זה לא אני, זה קבוצה של אנשים, ישראלים ופלסטינים. בעצם אני חושב שבימים אלה מתפרסמת חוברת חזון שכתבו ישראלים ופלסטינים יחד. אני חושב שזו בעצם הפעם הראשונה, אולי ב-20 שנה האחרונות, שישראלים ופלסטינים יחד חושבים על איך ייראה המקום הזה, ומה הגורל של המקום הזה, ומה העתיד של המקום הזה, מאוד בקצרה. אבל ישראלים ופלסטינים שהם בעמדות כוח, עמדות השפעה, כאלה ש... זה הישראלים ופלסטינים. פלסטינים ישראלים? גם וגם. סליחה שאני שואלת. או פלסטינים גם וגם? גם וגם. גם וגם. גם אזרחי ישראל וגם אזרחי הגדה המערבית ותושבי הגדה המערבית וגם מעזה ומקום מיני מקומות. מה הרעיון? הרעיון הוא מדבר על כך שאנחנו מדברים על כך שהארץ הזאת היא ארץ אחת. הארץ הזו בין הירדן לים היא ארץ אחת. אבל במדינה הזו, ולכן צריך לשמור על שלמותה. אבל הרעיון אומר שאנחנו כן צריכים שתי מדינות. צריך מדינת ישראל, ביטוי לאומי לעם היהודי, צריך מדינה פלסטינית, ביטוי לאומי לעם הפלסטיני, אבל שתי המדינות האלה יחיו בשותפות במה שאפשר לקרוא לו קונפדרציה, גבולות פתוחים שאפשר לנוע ביניהם, ישראלים יוכלו לחיות בגדה המערבית ובעזה, כלומר במדינה הפלסטינית, פלסטינים יוכלו לחיות בישראל, ירושלים תהיה עיר אחת משותפת. אתה כתבת משהו מאוד מעניין במאמר, בטור שלך בישראל נכון. היום, שאתה לא יכול להגיד שישראלים יש זכות לחיות בתל אביב, ולא זכות לחיות בשכם וחברון. נכון, אני חושב שאם אנחנו מכירים... זה היה מקובל על השותפים הפלסטינים שלך זה בוודאי מקובל, זה כן, מקובל. יש גם פלסטינים. זה מקובל, זה מקובל, זה מקובל, זה מקובל, אבל צריך לראות את התמונה השלמה של הדבר הזה. גם פלסטינים יכולים לגור בישראל. זאת אומרת, כיוון, תראו, הם גרים בישראל. לא, בסדר, לא, אבל גם פלסטינים שחוזרים מהגלות, שחוזרים... אתה מדבר על השיבה.
כן, חוזרים מהשיבה, כן. לא, אתה מכניס את זכות השיבה בזה? אני מכניס גם את זכות השיבה, תראו. אבל אם אתה מכניס את זכות השיבה, אז אתה משנה כאן, אי אפשר... לא, אז אנחנו, אז אנחנו, אז אנחנו, הרעיון שלנו מדבר על כך, שישראלים שיחיו בגדה המערבית, מתנחלים לשעבר, שמקבלים את זה שהם חיים תחת ריבונות פלסטינית, הם, בואו נלך לדבר כזה. המתנחלים באו, לפחות טוענים שהם באו לגדה המערבית כדי לחזור ליהודה ושומרון, גדה המערבית, כדי לחזור גם כדי לחזור. ישראל לא הייתה דוגמה, לא היה ישראל, בתנך זה לא מופיע ישראל, לא משנה, לא הייתה מדינת ישראל, קראו לזה משהו אחר. אז בואו לא ניכנס לשמות הפוליטיים של הדברים האלה. הם באו כדי לחזור למקומות שמהם, שם נוצר העם היהודי. הם לא באו כדי להיות אדונים על עם אחר. הם לא באו כדי, בשביל זה. ולכן הרעיון... השמדנו את שכם. מה זאת אומרת השמדנו את שכם? הלכנו וכיסחנו את שכם, שמעון ולוי, אחרי אונס דינה. כבשנו את שכם, כבשנו את זה על פי חרב אז. עשינו את זה שוב. כאילו, למה שעכשיו ניתן להמון פלסטינים וערבים לגלוש עכשיו? חסרים לי מפגינים פה בגלל ערבים? תגיד, אבל מה? את חיה בימי התנ"ך, את חיה עכשיו. אנחנו את חיה עכשיו בימי התנ"ך. אבל אני רוצה לדעת בנקודה אחת, שאני... המאמר הזה בעיניי הוא מקסים, אוקיי? אני מאוד אשמח לגור במדינה שבה יש לצידי מדינה, שבה חיים פלסטינים במדינה משלהם, ואני חיה כיהודיה במדינה משלי, במדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית, והם חיים במדינה פלסטינית, דמוקרטית או דיקטטורית, מה שהם יבחרו לפי הבחירות שלהם. אם יהיו בחירות. אם יהיו בחירות. כבר 11 שנה לא היו. אני לא יודעת. אני חושבת שזה גם יתרון שלנו, כי אנחנו כמדינה נוכל לנהוג כלפיהם כמדינה, ולא כמקום אומלל, כמו שמנסים להציג את עצמם בעולם. אבל אני שואלת שאלה אחרת. אותם אנשים, אותם פלסטינים שמגדירים את עצמם פלסטינים, ישראלים, שנמצאים היום במדינת... גם פלסטינים וגם ישראל. השאלה שלך ארוכה יותר מזה, ותכף ארוכה יותר מהפרסומות. אבל השאלה אם הם יתגייסו פה לצבא, יעשו שירות לאומי, יפסיקו עם האפליה המתקנת באוניברסיטאות, או שעדיין הם ימשיכו לדרוש את אותן זכויות יתר לעומת הישראלי היהודי. בואי נערבב שני דברים. אנחנו מדברים על הפתרון הפוליטי. הפתרון הפוליטי, שנייה, הפתרון הפוליטי המדיני הוא הפסקת הכיבוש. כרגע יש כיבוש בגדה המערבית, יהודה ושומרון. יש כיבוש, והכיבוש הזה צריך להסתיים, כי אי אפשר לאפשר למיליוני אנשים לחיות ללא זכויות. לכן הדבר הזה צריך להסתיים, ועכשיו הוא צריך להסתיים ועכשיו, כי זה הדבר הצודק, זה הדבר הנכון, וזה הדבר שיבטיח אותנו. זה דבר אחד. עכשיו, הפתרון שלנו, הפתרון שלנו מדבר על כך שיהודים, אותם מה שהיום מתנחלים, יוכלו לחיות בגדה המערבית. אני רוצה לגור בגדה. לא, רגע לשנייה, אני פה מבוגרת אחרי. תודה רבה, מרון. אפשר לדבר הרבה, גם אני לא אמרתי, השאלות של כנרת פשוט נורא ארוכות. תודה רבה למרון רפופורט. אנחנו פורשים לפרסומות, כי צריך להתפרנס גם. נשוב אחריהם עם מלא דברים. קראתי אייטם חמוד נורא על הסינים ששלחו חללית לירח והם יחרו שם סלעים והם יביאו אותם לארץ. ואמרתי, הנה הסינים רוצים לכבוש גם את הירח, וייתכן שזה סימן שהם כבר גמרו לכבוש פחות או יותר את כל... את צוחקת, נכון? אני יודעת שאת מסתלבטת, אבל אני אגיד לך משהו אחד, אנחנו בסכנת סינים. אז בואו אני... עכשיו שיגידו מה שרוצים עליי, אנחנו בסכנת סינים, סימן קריאה. אז בואו נראה, אולי יש מישהו שיוכל לפרק את החששות שלך, או להחמיר אותם. שלום לדור לוינטר, מנכ"ל מגזין אפוק טיימס. אהלן. אתם עוקבים, לדעתי, למחייתכם אחרי ההשפעה הסינית על העולם. כן, בארץ כבר 15 שנה עוקבים באופן קבוע אחרי כל מה שקורה בסין, שורה של תחקירים וכתבות. מה הסכנה הסינית באמת? אנחנו יודעים, הם עושים כסף, הכלכלה שלהם נפתחה, הם כאילו משתלבים בתנועה ואוכל טעים. אז זה, קודם כל, לפני שנתחיל לגעת בעניין, חשוב לזכור דבר אחד לגבי סין, בכל מה שמדברים על סין, כל מה ששומעים על סין. שום דבר לגבי סין הוא לא כמו שהוא נראה. שום דבר. למשל? צריך להבין, למשל באייטם הזה עם החללית שטסה לירח וכו' וכו'. מה אנחנו רואים פה?
רק סין. תדבר יותר בכל, יש שם אנשים עם מגפון. בכיף, בכיף. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה בעצם חללית, מודרניזם, התמערבות, טכנולוגיה, יזמות, כסף, עסקים. זה בעצם מה שזה בא לשדר לנו. אבל מה קורה בעצם מתחת לפני השטח? מדובר במפלגה קומוניסטית, טוטליטרית, אורווליאנית, אכזרית, שמנהלת מחנות ריכוז בסין היום, תוך כדי שאנחנו פה נכון. בכיכר הבימה, רצחנית שגונבת מהמערב 300 מיליארד דולר של קניין רוחני בשנה, ובעצם כל הסיפורים האלה שאנחנו שומעים, ושאנחנו יכול... קונים את הגניבה הזאת, ושאנחנו גם המדינות שאנחנו פה נמצאים פה גם במדינת ישראל, אנחנו מביאים אותם לעבוד פה ואנחנו גם קונים מהם. זה לא נשמע מאוד מסוכן? זה אומר קומוניסטים דיקטטורים, בסדר, בעיה של הסינים, אוקיי, הם כבר היה כן. יותר גרוע תחת מאו, עד שנהיה נתינים שלהם, והיו יותר גופות גם. מה הסכנה של, שלנו, של המערב? אוקיי. אז קודם כל חשוב להבין, כשרוצים להבין את הסכנה, אתה צריך להבין מה מוכרים לך. ומה מוכרים לך? בעצם סיפור כיסוי. מה המטרה של הסיפור כיסוי הזה? למה הוא משמש? הוא בעצם משמש לנרטיב. אבל תגיד, מה הם עושים? עזוב את הכיסוי. את הכיסוי, בוא נגיד, אנחנו מכירים, מדינה מתקדמת וזה. מה סין רוצה? מה היא רוצה באמת, מתחת לכיסוי? תראי, בסופו של דבר, המטרה של סין, מן הסתם, היא להשיג שליטה. זה כל מה שהיא עוסקת בו. ושוב, אני טעיתי בלשוני, אני אמרתי סין. זה לא סין. זה המפלגה הקומוניסטית הסינית. כל המהלכים שלה, כשאתה מנתח אותה לאורך עשרות שנים, אתה רואה שהקונספט הוא אחד, והוא תמיד לשמר את הכוח שלה ואת השליטה שלה בכל מה שהיא עושה. אבל איך אפשר להילחם במעצמה כזאת? זאת אומרת, איך אפשר לשנות את זה? בסדר, אבל המפלגה הקומוניסטית שולטת בסין. איך סין, נאמר, מאיימת על ארצות הברית, על אפריקה, על ישראל? לא רק שולטת בסין, יש לה מדינות שלמות שחייבות לכסף. תראי, את יכולה לגעת בזה מהמון היקפים. מהיקפים, מנושאים שהם כלכליים, לביטחון, לנושאים של מדיניות חוץ, כמעט כל נושא שהוא סין מאיימת על ארצות הברית. למעשה סין, המפלגה הקומוניסטית הסינית היום היא מוגדרת כאויב הכי גדול, האויב האסטרטגי הכי גדול היום לארצות הברית. הנשיא טראמפ לא הגדיר את שלי, זה, אבל... זאת לא הערכה של גופי המודיעין של ארצות הברית. זה, אבל הנשיא טראמפ באמת הגדיר את סין כסכנה לארצות הברית. הנשיא ככל הנראה, הנבחר ביידן, דווקא ביחסים טובים עם סין, אז אולי היא לא כל כך מסוכנת לארצות הברית. איך את מסבירה את זה שבסין התפרץ נגיף, ששם כולם חיים כאילו לוי דווי לא קרה כלום, שאנשים שמתוך וואן, ששם יצא הנגיף, לא יכלו להיכנס לתוך סין, אבל לכל מקום אחר בעולם הם כן יכלו להיכנס? אז גם זה עוד פעם, מה אמרתי בהתחלה? כל מה שרואים הוא לא באמת, הוא לא כמו שהוא נראה. גם זה הוא סיפור כיסוי שהוא לא באמת אמיתי. המגפה נגמרה בסין, הכל בסדר בסין, עכשיו עסקים כרגיל. נכון, הכל תקין. זה לא נכון. אם אתה נכנס לתוך סין, לשטח, ואתה בודק באמת מה קורה ומוציא משם עדויות, אתה מקבל תמונה אחרת לגמרי. מה? מה התמונה האמיתית? תמונה אמיתית. לפני כמה ימים פורסמו סרטונים שעוצרים אזרחים בשדה התעופה, לא נותנים להם לצאת. דברים מזעזעים בנוגע למגפה שקורית עכשיו בסין. אבל מה שמשדרים לך כלפי חוץ הוא עסקים כרגיל. הפוך, מה קרה פה בישראל? קיבלנו סיוע. איזה סיוע? מסכות, בוא ניתן לכם מכונות, הנשמה וכולי וכולי וכולי. אנחנו הגיבורים, לא רק שאנחנו לא הפצנו את המגפה ולא סיפרנו לכל העולם שהמגפה התפרצה, אלא אנחנו גם הגיבורים שלכם. וגם שולטים בארגון הבריאות העולמי, שככה יכל לשבח את סין על הטיפול של המגפה. שולטים בהרבה מאוד דברים. אנחנו צריכים להיזהר לא להפוך להיות נתינים סינים בגלל בצע, בגלל החומריות, בגלל לקנות עוד איזה פלסטיק אחד בחצי שקל פחות, צריך להיזהר מזה. וגם בגלל שמדובר בגוף טוטליטרי שהמטרה שלו היא נטו שליטה, לא אכפת לו מחיי אדם, לא אכפת לו מהבריאות שלנו, לא אכפת לו מהכסף שלנו. ללחוץ ידיים לגנגסטרים זה אף פעם לא דבר חיובי. טוב, תודה רבה לדור לוינטר, מנכ"ל מגזין אפוק טיימס. אנחנו נפרוש לעוד הפסקת פרסומות. חזרנו לכיכר,
רואה שלי פה. מאחורי יש הפגנות? אני נורא נלחצת מההפגנה הזאת, זה כי זה מכחישי הקורונה. אז אני נורא פחד שהם לא יתקרבו לכניר איתי בשקט. הם שורפים מסכות באופן טקסי. אני, שריפת המסכות מטרידה אותי פחות מהמגפונים, האמת, כי זה מרעיש. נמצא איתנו כאן לירן ברוך, שהוא יושב ראש פורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל. שלום לירן. היום כל המדינה, לא רק אנחנו, מציינים את יום ההוקרה לפצועי מערכות ישראל. מה עושים ביום הזה, והאם אתה בתור פצוע צה"ל, אם זה משהו שמדבר אליך ושאתה מרגיש אותו? קודם כל, היום הזה, הכנסת העבירה את החוק הזה בשנת 2014, והוא בא בעצם להוקיר את תרומתם בפני שכל עם ישראל יראה את תרומתם של לוחמי צה"ל שהקריבו, אם זה בפציעה נפשית ואם זה בפגיעה פיזית, איבוד איברים וכדומה. מה עושים ביום הזה? ביום הזה גם, כמו שאמרתי, מוקירים אותם, אבל גם הם מקיימים הרצאות, גם יש טקס בבית הנשיא וגם יש טקס בכנסת. יש גם שני חברי כנסת במיוחד שפעילים בזה, זה עוזי דיין מהליכוד ואופיר סופר מימינה. מי יותר נכון מהאיכות שלה. ואתה יושב ראש פורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל. אני יודעת שיש ארגון נכי צה"ל. כן, ארגון נכי צה"ל לא יכול להתעסק בהסברה. הוא לא יכול לבוא בעצם להגיד לאנרכיסטים אל תזרקו אבנים על חיילי צה"ל, או לבוא לשנות רחובות כמו רחוב יאסר ערפאת ששינינו ורחוב הבד והמופתי, או לבוא לאנרכיסטים. איפה היה רחוב יאסר ערפאת בכלל? רחוב יאסר ערפאת היה בכפר ג'אט במשולש. שוועדת השמות המקומית בחרה בשם הזה? כן, עד שחבר פשוט ראה את זה בדרך, ובזמנו עירבנו גם את תנועת אם תרצו, ופנינו לשר הפנים, וגם ראש הממשלה התערב, ודי מהר זה השתנה. אבל יש לכם את ההסברה. מה? איך עובדת ההסברה? עובדת ההסברה גם בהרצאות, שאנחנו משנים טרמינולוגיה. פה בארץ רק או בכלל? גם בארץ, וגם הייתה שנה שעברה משלחת יום ההוקרה של עמותת תל עמי, שהיינו ביחד עם אביגדור קהלני ועוד גיבורי ישראל, שהרצינו לבתי ספר, אם זה בלונג איילנד, ואם זה במנהטן, ואם זה בניו ג'רזי. וממש הכנסתי אותם לתוך הסיפור הישראלי, כי הם גם היום מקיימים הרצאות בחול באמצעות הזום, וזה מאוד חשוב ליצור קשר גם בין היהודים בארץ לבין היהודים בתפוצות. גם דווקא יהודים, אבל גם אנשים שגם לא יהודים צריכים להכיר את העשייה של חייל צה"ל. אבל מי שמאוד מחבק אותנו בעיקר זה היהדות האורתודוקסית. והקבלת פנים, הלוואי והיו נותנים לנכי צה"ל את הקבלת פנים שקיבלנו שם, שחיכו לנו מאות ילדים עם דגלי ישראל וממש ראו בנו כגיבורים. כגיבורים, זה נכון. יש לך גם פעילות שהיא לא פוליטית והסברתית, זאת אומרת, בין זה גם ארגון חברתי, זאת אומרת שאתם... קודם כל יש הרבה עמותות, אם זה אחים לחיים ואם זה כל מיני ארגונים אחרים, אבל מה שאנחנו בעצם זה כמו השירות המילואים שלנו. אני לצערי נפצעתי בינוני בצבא, אני לא יכול לבצע שירות מילואים. אבל פה הרבה יותר מהחייל הפשוט שלו יכול, אולי באזור שלו, פה אנחנו יכולים לרתום כוחות גדולים ולהסביר להם, תראו מה קורה אם לא שומרים על חיילי צה"ל. ואיזה סיוע אתם מקבלים מהמדינה? יש איזה גוף שמסייע לכם איתם המדינה, שעוזר לכם מבחינת תקציבים? כלום, מניחה שנכי צה"ל, כנכי צה"ל. לא. אנחנו הרבה, כל הפורום שלנו בעצם מורכב מנכי צה"ל שהוקרו על ידי משרד הביטחון. האיחוד שלנו, כמו שאמרתי, שכולם היו לוחמים, והאיחוד שלנו שאנחנו באמת מאמינים בזה מתוך מטרה ערכית וציונית. אנחנו רוצים לדאוג לחוסן של מדינת ישראל, ולא מעניין אותנו כל מיני דברים בדרך. גם כל החבר'ה שלנו, הם גם הקריבו מבחינה נפשית וגם מבחינה פיזית, ובכל זאת הם באים והם לא מאמינים, נגיד, מה שעושים כל מיני ארגוני דלגיטימציה לחיילי צה"ל, אם זה שוברים שתיקה ואם זה כל מיני ארגונים אחרים, יש דין, ואם זה המוקד להגנת הפרט שמגן על רוצחי ישראלים. המלחמה הזאת סיזיפית והיא בלתי נגמרת לצערי. אבל אנחנו מנסים, את יודעת, עם המשקל הסגולי הזה שבעצם נפצענו למען המדינה שלנו, אז לא יכולים לנפנף אותנו, ואנחנו בעצם מצליחים ליצור מטרות ולהגשים אותם, כמו שאמרתי לך, גם מהקטע הזה עם הוצאת ארגוני דה-לגיטימציה מבתי הספר אחרי שראינו
בסרטונים שמלשאבים לא התגייסו לצבא הגנה לישראל כתוצאה מזה שבאו סרטונים של שוברים שתיקה או יש דין. אותו דבר גם רק משהו קטן, אנחנו רואים גם את הפעילות של הרשימה המשותפת. אנחנו מבחינתנו, מי שבא לחבק את ישראל ורוצה דו קיום, אנחנו לגמרי בעד. אבל מי שלא מגנה פיגועים נגד חיילי צהל וכוחות הביטחון, ואם אני אתן לך דוגמה את... לירן, אנחנו... כן, הם חייבים לסבל. אין בעיה. אבל תודה רבה לך, ובאמת... תודה רבה וישר כוח. הייתי בשבונג. תודה. אנחנו נצא לפרסומות, אחלה שבונג. בכיף. ואנחנו נחזור, זה לא ככה כמו שנדמה לכם. אנחנו עוד לא הולכות, עוד לא בשלה העת. ביודת כסלב הוא יום הגאולה, היום שבו שוחרר מכלאו רבי שניאור זלמן מילדי, שהוא האב הגדול של תנועת החסידות והמייסד של תנועת חב"ד, בעל התניא. זה היה בשנת 1798, ובתאריך הזה בערוץ 20 ישודר מופע גדול, מופע דיגיטלי בשם צמאה, שזה פרויקט מוזיקלי גדול, פה זה גם יהיה בצירוף ספר התניא, שאריאל זילבר שנמצא איתנו כאן בזום משתתף לדעתי בפרויקט צמאה כבר שנים רבות. שלום אריאל זילבר. שלום שלום, זה השנה העשירית אני חושב שכבר עושים את העצמה הזאת. זה הצלחה גדולה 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 okay. גדולה מאוד. והשנה עם הקורונה אנחנו עושים את זה הופעה מצולמת חי במניני האומה של י' בכסלו. זה חג ראש השנה לחסידות חב"ד. זהו, הנה תראו. אתה חבדניק? חבדניק אבל איך תעשו את זה איך תעשו את זה בקורונה עם כל האנשים? מה עושים? אז בלי אנשים, אנחנו מצלמים, צילמנו, זאת אומרת, מצלמים את זה זה מופע חי מצולם. אנחנו הפכנו את בנייני האומה. זה חינם. ברוך השם, כן. הפכנו את בנייני האומה, לא אנחנו, זה האנשים שעושים את זה, מחב"ד, כמעט לס וגאס. משהו נוצץ ומהודר ונפלא, והמון המון אמנים, הרבה הרבה הרבה. אני בעצמי, מה אתה שרת? אני שרתי את אלי אתה ועודק אלוקי ירום ומאקה עם רמי קליינשטיין ועם דודי. אני שרתי את רמי קליינשטיין? רמי קליינשטיין השתתף בפרויקט צמאה האחרון, כן, הוא לגמרי שם. יפה. הוא כבר, אני חושב שהוא היה כבר שם. מי עוד מבין הזמרים שאנחנו מכירים? אז יש שם הרבה, יש שם קודם כל אברהם פריד, שהוא הגדול מכולם. הוא הוביל את כולנו, יש גם צעירים, נכון? כל מיני, נתן גושן. נתן גושן, נו, אתם יודעות יותר טוב ממני, אני חושב. אני יודע מי אני הופעתי. אני מופיע עם... אני מופיע עם רמי קליינשטיין, עם דודי. הפרויקט של רביבו. ועם אני עצמי. נהדר. ואתה, שזה הכי כיף. תודה רבה לאריאל זילבר. תודה רבה לכם, אני מקווה שהוא יבוא הרבה לראות את זה, כי זה משהו. נגנים, משהו. יראו הרבה, זה, כן. ביוטט כסלב, מוצאי שבת בשעה 8 בערב בערוץ 20. עכשיו תשמעי, פרשת השבוע היא פרשת וישלח, והיא הפרשה שאחרי שיעקב כבר השלים את כל ענייניו עם לבן, מחליט לצאת לדרך חדשה, לוקח את נשותיו, פילגשיו, ילדיו, וצריך לעבור על פני עשיו אחיו, שאותו הוא תכמן בפרקים הקודמים. גזל, קודם כל הוא קנה מן את הבחורה בנזיד הדשים, ואז התחזה לעשיו כשיצחק ברך אותו, ועכשיו הוא מפחד מדבר קטן, קטן וקטן, זה שעשיו יהרוג לו את הצורה, ולא רק לו, אלא את כל המשפחה שלו. עכשיו את רואה איזה משהו מעניין עם יעקב. יעקב הוא טוב בתחמנות, בדיפלומטיות ובהרמומיות, באיכשהו בימותים פיזי הוא מאוד מאוד חושש מהם, ואכן הוא נותן פיצוי גדול מאוד לעשיו על גניבת הבכורה, ולפני שהוא מתארגן לפיצוי ואיך המשפחות שלו התחלקו למחנות, ושאם יהרגו אחד אז יישאר לפלטה המחנה השני, הולך לישון לבד במעבר יבוק. בלילה בא איש והולך איתו מכות. במהלך המכות אף אחד לא מצליח להכניע את השני, אבל יעקב השתחרר לו מפרק הירך.
ואז הוא מקבל את שמו ישראל. האיש יעקב מבקש מהאיש ברכה, והוא אומר לו שמעכשיו יקרו לך ישראל, כי שרית עם אלוהים ואדם. אני, התיאוריה שלי, הלא מלומדת, שמדובר בעשיו שבא להכניס מכות לאחיו באמצע הלילה, כמו שהם התגוששו בבטן אימם, ובסופו של דבר כשעשיו רואה שהוא לא יכול להכריע את יעקב, ויעקב לא יכול להכריע אותו, מגיעים לאיזה פשרה חמוצה, ואחרי זה נפרדים כידידים עם המתנות פיצוי שיעקב נותן לעשיו. זה אנחנו רואים את עשיו. איך זה משתלב? זה כי אחרי זה בניו שמעון ולוי, כשהשכמאים אונסים את דינה, אחד מהם אונס את דינה, אז הם פשוט הולכים ושוחטים פחות או יותר את כל שכם, שיעקב נורא מתחלחל מזה, אבל אחרי זה כתוב בפירוש בתורה, מאז לא מתעסקים יותר עם בני יעקב. אפרופו הכיבוש, לפעמים הכיבוש הכרחי. אפרופו אחים שעושים שלום ביניהם ומגיעים לפשרה, אז זה האחים שלנו, בנימין נתניהו ובני גנץ. לא, עכשיו יש לנו את בועז גולן, והפעם לא עם הראל, אבל עם גדי נס, שזו גם שמחה גדולה. שלום בועז וגדי. עכשיו זה אחת אחת, עירית היקרה, וגם כנרת. תענוג לשמוע אתכן שם בתל אביב, תבואו קצת לירושלים. מה יש? רחוק לנו. רחוק. אם לי מכיר אתה, זה לא רחוק, גם לכן זה לא רחוק.